אחד מחר בבוקר נכנס לבית הסוהר, ואחד נמצא בבית הסוהר ומחר בבוקר הוא משתחרר הביתה. זה בבית שלו עצוב ודואג, זה בבית הסוהר שמח וטוב לב. זאת אומרת, הבן אדם נמצא בבית, הוא צריך להיות מאושר, אבל הוא לא מאושר כי הלב שלו עם המחר. הוא נמצא בבית הסוהר, הלב שלו הוא נמצא בבית. זה מה שאומר הבעל שם טוב הקדוש, אדם נמצא איפה שהמחשבות שלו נמצאות. אתם יודעים מה זה אומר? שאתה יכול להיות פה ואתה חופשי ומאושר, אתה בגן עדן. אם תלמד את עצמך שהמחשבות שלך ילכו לכיוון חיובי, לא דיכאונות, לא פחדים. עכשיו מה תגידו? זה קופץ לי, אני לא משתלט על זה. זה בידיים שלך. כל פעם שאתה תתאמן על זה, כל פעם שנרגיל את עצמנו, השם אוהב אותי, השם הוא טוב, השם הוא טוב, השם הוא טוב, הכל יהיה טוב. וזו המתנה הגדולה ביותר. באלוהים בטחתי, לא יראה מה יעשה אדם לי.